יובל, מה העניינים? הם בתוך הבית, ואבא נורא. אבא נורא? יובלי, מה? אבא מאבד דם. אני מנסה לשלוח את הצבא, אמא. הם זורקים עלינו רימונים. אבא פצוע קשה. אני הבנתי. כל הבית מפוצץ. אני גם נפצעתי. איפה נפצעת? אני לא יודעת, אני עוד לא בדקתי. אבל אבא. אמא? אמא. אני אוהב אותך. הכל יהיה בסדר. לא נראה לי, אבא, אני חושבת שאנחנו נפרדים. תהיו חזקים. יקר שלי. תגיד לכולם שאהבנו אותם מאוד. אני אוהב אתכם. תהיו חזקים. שאמא כתבה, הצילו, בוואטסאפ. ואי אפשר לצאת חוצה. ואני יודעת שהיא כבר לא עונה. היא לא עונה. אנחנו כותבים לה, אמא תעני. וזה קרה בבוקר. כאילו את זה סחבנו כל היום. איך אפשר להתעלם מהצילו ולא לעשות כלום? איך אפשר לא לענות כאילו לאמא? היא הייתה צריכה עזרה. ירו באבא. היא אמרה שהם מפוצצים את הממד שלהם. וישבנו כולנו בבית, בחדר סגור ולא יכולנו לצאת. כי היו מחבלים בחוץ. הם חיכו לנו למטה. הם ירו על הממד כל הזמן. זאת הדר, בואו בבקשה לבית שם. עכשיו, אנחנו לא מציעים שם. אם כולם במצב אנוש, בבקשה תבואו. יש מחבל בבית שלנו, שורף אותנו, בואו עכשיו. בואו, שורפים אותנו, בבקשה תבואו. ואני אומרת, כאילו, החברה הכי טובה של הבת שלי, צועקת בוואטסאפ, תבואו להציל אותי, אמא מתה, קרמל מת, אבא פצוע קשה, אני פצועה, והיא לבד בממד איתם. ואחותה קיר לידה, קיר, והיא לא יכלה לצאת אליהם, היא לא יכלה לעזור להם, כי הבית עלה באש. הם חנקו אותם. בתים שלמים נשרפו כליל, כאילו. והכי גרוע, הם שרפו כדי להוציא את האנשים מחוץ לממדים, כי הם ידעו שהם לא יעמדו בחנק. אז הם חיכו להם בחוץ, ואז ירו בהם. איך אפשר לראות בילדים? סנדרה, שלך כזאת הקלטה, אני כאילו, היא לא יוצאת לי מהראש. הם ירו בבת שלה, בתוך הממד. הם ירו, תינוקת, בת חודשיים. הם ירו בה. הם באמת עשו הכל כדי להחריב אותנו. הכל. הלב שלי מנופץ. הוא מנופץ. אני יודעת שהם רצחו את ההורים שלי, והסתכלו להם בלבן של העיניים, ונהנו מזה. באו להשמיד. אנחנו צריכים לטפל בילדים. הם לא אמרו לי מילה בממד, הם לא אמרו מילה על זה שהם צמאים, הם לא אמרו מילה על זה שהם רעבים. כשהגענו לפה למלון, הילדים שלי לקחו מכל ההרים של הממתקים שהיו פה. הם לקחו 2 קופסאות טונה ו2 קופסאות תירס והעלו לחדר. ושאלתי אותם, מה זה? למה הבאתם שימורים לפה? אז הם אמרו לי, אמא צריך, המחבל יכול לבוא גם לפה. את יכולה להבטיח לי שהוא לא יבוא? ככה הבן שלי שאל אותי. זאת פליטות. אין לנו בית. אין לנו כלום, באנו בלי כלום. הקיבוץ הרוס מן היסוד. אין בתים. יש לי 3 ילדים, אני צריכה לקום בשבילהם בבוקר. אני צריכה להראות להם שגם שאין סבא וסבתא, שהיה הבית השני שלהם, צריך לקום.
אנחנו צריכים לבנות הכל שוב. הכל. צריך להתיישב עוד פעם. אי אפשר לעשות את זה לבד. אי אפשר. אנחנו צריכים עזרה של כולם, של כל מי ששומע אותי. תעזרו לי לבנות את הבית שלי מחדש. תעזרו לי. אני רוצה לראות את בארי עומדת שוב. אני צריכה לבנות אותה שוב.